ישמועות עליו שאף אחד לא אמרה לו לא. ישמועות עליו שאף אחד לא אמרה לו לא. דווקא אמרו לי. הקליפ החדש של סטטיק ובן אל תבורי הגיע בתוך יומיים לכמעט 1.5 מיליון צפיות באתר יוטיוב. טודו בום מפורטוגזית, בתרגום לעברית, הכל טוב. אז איך מגיעים למספרים האלה? וכמה כסף זה שווה לצמד הזה? שלום למפיק המוזיקלי של סטטיק ובן אל, ג'ורדי. ג'ורדי המפורסם, שלום לך. טוב, מצוין. בוא רגע נראה קטע מהקליפ הזה. כמו בסאן פאולו, אז בואי תקשיבי לי, ניגו אומרים שבאת סדר ועצם אומרים שטודו, טודו, בום! השקעתם. היי, טודו, טודו, בום! היי, טודו, טודו, בום! השקעתם. כמה עולה להפיק קליפ כזה? כן. אני אגיד לך את האמת, אני לא זה שעושה את הקליפים. אני עושה את המוזיקה, אני אחראי על הצד המוזיקלי, על העיבודים. על לקחת את הוויז'ן שיש להם בראש לשיר ולהפוך אותו למציאות, ויש בה מיצוע אחר אבל שאתה יודע סדרי גודל, לא? לא, כי אני לא מתעסק בזה. אני... זה יותר עבודה של הצמד מול הבמאי. זהו. אגב, אבל אתה משתתף בקליפ הזה, נכון? כן, אני משתתף בכל הקליפים, איפשהו יש לי איזה פינה קטנה ששמורה לי, כן? והפעם גם... הפעם אני השוטר. הפעם אתה המפכ"ל. השוטר. וגם בחלק מהזמן נמצא עם ראש עיריית תל אביב, שגם יש לו הופעת אורח בקליפ נכון. הזה, נכון? תגיד, אנחנו נכון, מנסים קצת... נכון, לגמרי. רון חולדאי גם אמרנו משתתף בקליפ הזה, אנחנו מנסים להבין את החשיבות הכלכלית של מספר הצפיות הגדול הזה ביוטיוב, כמו שאמרנו, יותר ממיליון וחצי צפיות בתוך יומיים. מזה לא עושים כסף גדול, אבל אני מניחה שזה מאוד עוזר למותג. זה מאוד עוזר למותג, זה יוצר דיבור. השבירת שיאים האלה יוצרים המון המון באז סביב הצמד, סביב השירים שלנו. וזה באמת מה שמשנה האמת. אתה מקבל את הכסף פר צפיות או איך זה עובד? אני בכלל לא מתעסק בזה, אני לא מונע מזה. האמת היא שזה משהו שהמשרד שלי צריך לדאוג לו. אנחנו כשאנחנו באולפן אנחנו נטו מתעסקים בעשייה, בחדשנות, זה הדבר היחידי שמניע אותנו קדימה, זה הדבר היחידי שמעניין אותנו, זה רק לעשות משהו חדש, פחות מדברים על כסף, זה דברים שהמנהלים שלנו בדרך כלל מתעסקים בו, כמו שאמרתי. כן, אז בוא נדבר באמת על... מנסים באמת להביא את הדבר החדש הבא. על הסגנון המוזיקלי, אם אני לא טועה, תתקן אותי, יכול להיות שהשמיעה המוזיקלית שלו היא לא משהו, מדובר קצת בשינוי סגנון בשיר הזה. ממה שאתם רגילים, קצת כן, יותר בהחלט. דרום אמריקאי, יש על זה אפילו, חלק מהמעריצים אפילו מביאים על זה ביקורת. כן, תשמעי, זה נורא שונה. זה נורא שונה ממה שעשינו עד היום, וזה נורא שונה בכללי ממה שקורה היום בארץ. אבל בעולם שיש בו כל כך, שהוא כל כך רווי באומנים ומוזיקה ושירים וזמרים וכותבים, צריך למצוא איזשהו ייחוד ואיזושהי הבדלה. ולדעתי הדרך הכי טובה לעשות את זה, זה באמת לעשות שירים אמיצים, נועזים, שונים. וזה הוכיח את עצמו גם בעבר, גם עם סלסולים וגם עם זהב, ועכשיו גם עם טודו בום. שזה אמור בעצם להיות הלהיט של הצמד לקיץ, או שאולי אתם מתכננים לנו בקרוב להיט נוסף? אנחנו כרגע על זה, כרגע על טודו בום, השקענו את כל האנרגיה שלנו בחודשיים שלושה האחרונים על זה, גם על העשייה של השיר וגם על העשייה של הקליפ, ואנחנו בהחלט מקווים שזה יהיה הלהיט הבא. מה עם הוצאה רשמית של אלבום? עוד פעם, לא שמעתי, סליחה. מה עם הוצאה רשמית של אלבום? זה בתכנון, כמובן, אנחנו מדברים על זה המון, אבל יש לנו את האסטרטגיה שלנו, אנחנו מאוד מאמינים בסינגלים, בעוצמה של סינגלים, אנחנו מעדיפים להשקיע כמה שיותר זמן בכל סינגל כדי באמת לתת לו את מלוא תשומת הלב, להביא משהו שהוא שונה, וזה לא קל להביא משהו שהוא שונה לחלוטין ממה שקורה היום. ולפחות כאן ניסיתם, ג'ורדי, תודה רבה לך.